אתם רוצים לאחל לרונית? שיהיה לה טרקטורון גדול, ויהיה לה אייפד, ויהיה לה איש קטן, ויהיה לה מבצח האגודית, ויהיה לה כיסא קטן, וגם ינד לתינוק, ויהיה לתינוק איזה תינוק. אוקיי, מי את רוצה לברך את רונית? ויהיה לה מזל טוב. תדברי אליה, היא שומעת אותך. שיהיה לה המון מתנות, תחגוג יום הולדת שמח. שתהיה שיהיה לך בריאות ואושר. אוהבים יונתן גיא, יונתן אבא ואמא. ומה עם מיה? מיה. מה אתה רוצה להגיד לרונית? ואז כולם אומרים תוציא את המוצץ. טוב. מזל? כל הכבוד. להתראות.